גייז, מה קורה? אז היום אני עושה סרטון סופר מבוקש, אתם מלא מבקשים ממני באמת לצלם לכם את מה אני אוכלת, מתכונים, ובגדול לראות מה אני אוכלת, סדר יום של מה אני אוכלת, כי אני יודעת שעם זה שאני עושה קיטו זה יכול להיות די מלחיץ, אומייגאד, מה את אוכלת כמויות של שומנים? הרבה מכם גם יודעים שאני לא אוכלת הרבה בשר, יוצא לי לאכול ממש פעם בשבועיים אני חושבת בלחץ בשר, והרבה אנשים חושבים שאם עושים פלאו או קיטו אז כל היום אוכלים בשר. אז לא, זה ממש לא ככה, אני לא כל היום אוכלת בשר, ומי שמכיר אותי יודע שאני ממש לא אכלנית גדולה של בשר ואני בכלל לא אוהבת עוף. אז חשבתי שאני אראה לכם פשוט היום את מה שאני אוכלת ומבשלת לעצמי וגם לילדים כשהם תכף יגיעו. השעה אצלי כבר 11 בבוקר, זה כבר השעה שאני מתחילה לאכול. מי שאולי לא יודע, אני עושה בעצם כל יום צום לסירוגין, זה אומרת 16 שעות צום. אז אם אתמול אכלתי ארוחת ערב ב7 בערב, אז ב7 בבוקר זה 12, ואז אני צריכה תמיד להוסיף עוד 4, אז 11. עכשיו אני ב-16 שעות, מ-11 בעצם מותר לי עכשיו לאכול. חשוב לי גם להדגיש שהיום קמתי ב-6 בבוקר, זאת אומרת שאני כבר 5 שעות ערה בצום ואני עדיין לא רעבה, אז זה דבר ממש מגניב. הדבר היחיד שעשיתי זה שאחרי שלקחתי את הבנות לגן, חזרתי, שתיתי אספרסו ועליתי לעשות שעה וחצי אימון. אני עשיתי 45 דקות של אירובי ואחרי זה עשיתי עוד 45 דקות של יוגה, כולל מדיטציה והכל. בינתיים יצא לי להתקלח, לעבוד טיפה בטלפון, ועכשיו אני בעצם מוכנה להכין את עצמי בעצם לצאת מצום. עכשיו אני לא אוהבת ישר איך שאני יוצאת מהצום להתחיל לאכול ארוחות גדולות, צריך גם לדעת איך לצאת מצום נכון. אז הדבר הראשון שאני עושה זה אני מכינה לעצמי משקה מאוד מיוחד שמאוד טוב לקיבה, לדלקתיות בגוף, לחומציות בגוף, להרבה הרבה דברים. בואו תראו מה אני עושה, זה אולי יראה לכם מגיל ועזוי, אבל כן, זה מה שאני שותה. אז אני מוזגת לעצמי כוס מים לא קרים, פושרים, ולכוס מים אני בעצם מוסיפה בערך כפית של חומץ תפוחים. חומץ תפוחים זה דבר נהדר להתחיל איתו את הבוקר. אני מוסיפה את זה למים. אפשר לאט לאט, איך שאתם מתרגלים לזה, גם לאט לאט להוסיף עוד קצת, אפשר אפילו לעשות כף. אני כבר הגעתי למצב שבדרך כלל אני עושה כף, אבל אני מראה לכם את הגרסה הלייט היום. בעצם חומץ תפוחים במים על קיבה ריקה מאוד מאוד טוב למערכת החיסון, לעיכול, כמו שאמרתי, חומציות, רמת ה-PH בעצם בגוף, מה עוד? וואו, למלא מלא מלא דברים, אתם יכולים להסתכל בעצמכם בגוגל ולקרוא על זה. אני מוסיפה לזה קצת מיץ לימון, אני מוסיפה טיפונת צ'ילי, עכשיו ממש קצת, כאילו ממש ממש טיפה ככה, כי אני לא רוצה שזה יהיה ממש חריף. אם אתם רוצים קיין, עדיף, פשוט עדיין לא מצאתי בסופר ליד הבית שלי קיין. ואם זה קצת קשה לכם עם הטעם, אפשר בהתחלה להוסיף טיפונת דבש, גם אם אתם קיטו או פלאו ואתם כאילו בקטע של בלי סוכרים, אפילו ממש טיפה כמו ככה, אפילו לא יודעת רבע כפית, אפילו לא, ממש קצת, רק בשביל לאזן את הטעם של החומץ ולאט לאט להוריד את הדבש אם אתם מתרגלים לטעם, כי באמת הטעם של החומץ זה משהו שמתרגלים אליו, אז אני בעצם מערבבת טוב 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 לחיים. אז אני בעצם שותה את זה, אני אלך לעבוד טיפה ואז אנחנו נתחיל עם ארוחת צהריים. אז עכשיו השעה 12 ורבע כבר ואני כבר באמת רעבה, ובשעה 2 הבנות כבר מסיימות גן וכולי, אז אני הולכת להכין עכשיו ארוחה שתתאים גם לי וגם לילדים. אני הולכת להכין בעצם פסטו, רוטב פסטו טרי, טעים, מעולה, בריא, ואני הולכת לעשות את זה בשבילי על זודלס, שזה בעצם יטריות שאני מכינה מקישו, ולילדים, נגיד חלק מהילדים שלי אוהבים את זה וחלק לא, אז לאלה שלא אני פשוט אעשה את זה על פסטה רגילה. אני לא מאלה ש...
אני לא דוחפת להם אוכל בריא כל הזמן, אבל אני לאט לאט מציגה להם את זה ונותנת להם תמיד את זה כאופציה, ומקווה שהם יבחרו באופציה הבריאה, כי אני לא רוצה להיות מהאימהות הדוחפות כדי שלא יהיה להם אנטי גם. מצד שני, אני כן תמיד רוצה לתת להם את האפשרות לבחור במשהו בריא. אז אני הולכת לראות לכם עכשיו איך אני מכינה את הפסטו סופר טעים הזה, ואת הזודל ואת הכל. דבר ראשון, רבע כוס של צנוברים. עכשיו אני מוסיפה את עלי הבזיליקום שלי. אפשר לעשות, זה בערך 3 כוסות של עלי בזיליקום. אני למעשה משתמשת בחבילה אחת שלמה. לצורך העניין, זה החבילה שהשתמשתי. השתמשתי בכל החבילה. בוא נגיד שהבזיליקום הזה קניתי לפני כמה ימים, והוא כבר... בוא נגיד שאם לא הייתי משתמשת בו היום או מחר, כבר זהו. אני מוסיפה לזה 2 שיני שומים, הם גדולים, אבל בגלל שאלה קטנים, אז אני עושה 2 קטנים ב1 גדול. חצי כוס פרמזן, ומיץ של כחצי לימון. וכמובן לוודא שאנחנו לא מכניסים גרעינים מהלימון. עכשיו, תוך כדי שאני ממשיכה לקצוץ את זה, אני בעצם שופכת את השמן זית, 1/3 כוס שמן זית, פנימה. את הרוטב פסטו אפשר למעשה לשים בתוך קופסה, למקרר, במשך 5 ימים. עכשיו, בשביל להכין את האטריות של הקישור, אני בעצם משתמשת עדיין בנינג'ה, אני רק משתמשת, אתם רואים, ברגע שנייה, למה זה לא נכנס לי? בנינג'ה יש 2 אפשרויות, יש כתוב כאן בצד או צורה של ספגטי או צורה של פטוצ'יני. נראה לי אני אעשה את הצורה של הפטוצ'יני היום, מניחה את זה מעל, סוגרת את זה. זה הגודל של הקישור, הוא עצום, אבל אני הולכת לאכול את כולו היום לארוחת צהריים. אני מפעילה את המכשיר ופשוט מכניסה את הקישור, ואתם תראו, זה עושה לי את זה נורא נורא מהר. תוך כדי שאני מחממת את המחבת, אני אציג לכם את השמן שאני משתמשת בו. זה MCT oil, הוא עשוי משמן קוקוס, אבל בעצם זה רק ה-MCTs, ה-medium chain triglycerides. אם אין לכם את זה, אפשר להשתמש או בשמן קוקוס רגיל, או בשמן זית, או בשמן אבוקדו, מה שבא לכם. אני שמה ממש קצת רק בשביל שהם באמת לא ידבקו למחבת, ואני לוקחת את כל הזודלס שלי ושמה בפנים. אני אוהבת שהזודל שלי הם סוג של אלדנטה, אז ממש אחרי דקה או 2 אני מוסיפה טיפה שמנת לבישול. אני מנמיכה את האש ולוקחת מהפסטו המדהים הזה ומוסיפה ומערבבת את הכל ביחד. אז יש לי בערך עוד 45 דקות עד שאני צריכה ללכת להביא את הבנות, אז אני בינתיים מכינה להם את הפסטה שם מאחוריי. אני הולכת לשים טיימר כדי שתוך כדי שאני עושה פה משהו אחר אני לא אשכח שיש לי שם את הפסטה. שמתי טיימר, ועכשיו אני הולכת בעצם להכין לעצמי את העוגיות חמת בוטנים המפורסמות שלי, שאתם בטח מכירות מהאינסטגרם אם אתם עוקבים, מהסטוריז. אז אני הולכת להכין אותם כי אני אוהבת ככה בסביבות 4 בדרך כלל לשתות קפה עם עוגיה, ואלה העוגיות קיטו אהובות עליי בינתיים. אני פשוט they're so good. לחמת בוטנים אורגני, אני הכי אוהבת את שני אלו. זה של שקד תבור, זה החמת בוטנים שלהם. זה אהוב עליי ever, כי הוא כל כך כאילו קרימי וטעים בפה, הוא פשוט מושלם, טבעי, בלי סוכר וכולי. לעוגיות שלי, אני מצאתי שאני הכי אוהבת להשתמש בזה של קרם, חמת בוטנים קראנץ' עם שבבי בוטנים בפנים. אז דבר ראשון אני מתחילה עם כוס של חמת בוטנים, וממה שאני מסתכלת בפנים זה למעשה פשוט להשתמש בכל מה שנשאר כאן. בגלל שאני מכינה את העוגיות האלה בתדירות כל כך גבוהה, אני כבר לפי העין רואה בדיוק כמה זה כוס. אין לי בעיה שכל השמן שיש בחמת בוטנים ייכנס לי לתוך התערובת, ההפך, זה יהפוך את זה לעוד יותר קל להרבב הכל. לזה אני מוסיפה 1/2 כוס מהאריתריטול שלי, שזה בעצם התחליף סוכר שלי.
זה חצי כוס, אז אני כבר יודעת שאני שמה את כל זה. לפי המתכון אני אמורה לשים פה עכשיו רבע כוס חמת שקדים, אבל אני מוצאת שאם אני בעצם עושה שני שליש של, כאילו אני אומרת לכם, אני מכינה אותם כל כך הרבה שאני כבר משחקת, אז אני שמה כמעט, כמעט הכל מלא, לא, אפילו קצת יותר, אתם יודעים מה? יאללה, אין לי מה לשמור את המעט הזה שנשאר. אז אני בעצם ממלא כמעט הכל, ועם מה שנשאר, אני שמה גם טיפה קמח קוקוס, כי קמח קוקוס, אני שמה לב, עובד פה ממש ממש טוב בעוגיות. אז שני שליש ו-70% מזה זה קמח שקדים, ושמתי טיפה קמח קוקוס. הכל נכנס פנימה, חצי כפית מאבקת אפייה, רבע כפית קינמון, וזה תוספת שלי, אני הוספתי את זה איזה פעם אחת וזה יצא מה זה טעים, רבע כפית של תמצית וניל, שימו לב שאתם משתמשים בתמצית וניל אמיתי ולא בתמצית בטעם וניל, כל הביצה נכנסת פנימה, ואני הולכת להוסיף לזה קצת צ'וקלט צ'יפס, אלה של ההולי קקאו, אלה 50%, אני יצא לי למצוא כבר 70%, אבל כבר הרבה זמן אני לא מוצאת אותם על המדפים, אז אני מחכה למצוא אותם, אבל 50% זה יותר טוב מכלום, ומערבבת את הכל ביחד. תמיד אחרי 11 דקות אני אוהבת לראות אותם, אני מחבאה את התנור, אני נותנת להם כזה עוד דקה בפנים ואז אני מוציאה אותם. אז היום זה אחד הימים האלה שאני בתור אמא חייבת לתקתק את הילדים, כי הבנות חוזרות הביתה, יש להם בדיוק שעה לאכול, ואז מתחיל להם בעצם השיעורים הפרטיים לאנגלית שיש להם. אני יודעת, אני מלמדת אותם אנגלית, אבל בכל זאת אני עושה להם פעם בשבוע גם שיעור פרטי, כדי שבאמת ישבו איתם שעה וילמדו אותם לקרוא ולכתוב והכל. בקיצור, אז בגלל שאין הרבה זמן, כבר ערכתי להם את המקום, איך שמגיעות ישר לשטוף ידיים ולאכול. בעצם את הפסטה, בוא נגיד שאם אני צריכה לבשל את הפסטה 11 דקות, אז אני מחבה את האש ב-9 דקות, שזה אל דנטה, ואני נותנת לזה פשוט לשבת במים החמים עד שהבנות יגיעו הביתה. אם זה עדיין לא מספיק מבושל, אני יכולה תמיד להדליק שוב את האש לעוד דקה, אבל אני טעמתי וראיתי שזה בול. אז איך שהם יגיעו הביתה, כבר הפסטה עדיין במים, זה גם לא נדבק. אני פשוט משאירה את זה ככה. את הרוטב פסטו, כל מה שבעצם נשאר, העברתי למחבת עם השאריות של השמנת שכבר נשאר לי עוד מהמנה שלי, ככה שיהיה להם קרימי וטעים, אבל לא עם יותר מדי שמנת. ובעצם את כל שאר הפסטו אני שמה שם. וברגע שהבנות יגיעו הביתה זה כזה, שבו, הנה, צלחת, פסטה, פסטו, ביי. ויש לי עוד דקה ו15 שניות עד לעוגיות שלי, אז אולי אני אציץ ואני אראה מה המצב. המצב מעולה. אני לא אשקר, הימים האלה שבעצם אני מכינה ארוחות לילדים שלי ולמשפחה שלי, זה מרגיש נורא נורא מספק. אם אתם עוקבות אחריי הרבה זמן, אתם יודעות שאני ממש התחלתי מ-0, 0, 0, ועם כל סרטון וכל מתכון, אני מרגישה שלאט לאט באמת יש שיפור, אני חושבת שאתם גם שמים לב לזה, ובאמת, מאחת שסניתי לבשל וסניתי להיות במטבח, פתאום כשיש ילדים, אתה כאילו נהנה מזה, כי אתה נהנה לראות את הילדים שלך אוכלים את האוכל שלך. You know what I mean? מוזר שזה קורה לי. I'm so domesticated. 4, 3, 2, 1, אני מוציאה אותם מהתנור. וואי וואי, תראו איזה אוגיות. טוב, אז עכשיו בזמן שהבנות אוכלות, אני כבר חושבת על המשך היום, ובערב אני חושבת שמה שאני אעשה זה אני אוכל סלט גדול עם מלא מלא ירקות, ובגלל שבינתיים עוד לא כל כך אכלתי יותר מדי חלבון היום, היה קצת חלבון כמובן בפרמזן ו...
צנוברים, והיה טיפה, אבל אני עוד צריכה עוד חלבון היום. אז אני חושבת שמה שאני אעשה זה, אני מעכשיו יכין כבר ביצים קשות, כדי שאני אוכל לאכול עם הסלט שלי בערב. כמו שאתם יודעים, החיים שלנו בתור אימהות מודרניות, או הורים מודרניים, יותר נכון להגיד, אנחנו כל הזמן צריכים לחשוב קדימה, אז כל רגע פנוי, כרגע יש לי 40 דקות עד שאני צריכה לקחת אותם בעצם לשיעור הפרטי, אז אני הולכת להכין ביצים קשות. טוב, אני קיבלתי האמת טיפ מעולה לגבי ביצים קשות, ומאז שאני עושה את זה ככה, הם פשוט הרבה, יוצאים לי הרבה יותר טוב. אני יודעת אם אתם יכולים לראות, אז שמתי כאן מלא ביצים קשות שכבר יהיה, אולי למחר או משהו אחר. אני מניחה קודם את הביצים, ואז אני ממלאה את המים, כדי שפשוט יחסו את הביצים, אבל לא, שלא יהיה מלא מלא מים. ואני שמה בערך כף של חומץ הכי פשוט בתוך הסיר. מסתבר שכששמים חומץ זה עוזר לזה שהם לא יתפוצצו וגם שיהיה יותר קל לקלף אותם. Who knew? שלי שראיתם, בעצם הלכנו כולנו לשרון, ועידן כבר היה שם, ועידן כבר אכל באמת את השאריות של הפסטה שנשארו, אז כולם אכלו ורק אני לא, אז קודם כל אני מפנה עכשיו את המדיח מכל הבלגן של היום, ואני עכשיו אכין לעצמי מהר מאוד את הארוחה שלי שתכננתי, כי אני צריכה תכף להיכנס שוב עוד פעם לצום בשביל שמחר אני לא אצטרך לחכות יותר מדי מאוחר בשביל לאכול, אז השעה כבר 8, אז אני צ'יק צ'אק מכינה לעצמי לאכול עכשיו. לסיים את הסרטון הזה עם הסלט הטעים שלי. אז בעצם סלט כזה זה מושלם כי יש כאן גם שומנים מהאבוקדו, מהזיתים, מהבולגרית, מהשמן זית, מלא ירקות לויטמינים, חלבונים ושומנים משתי ביצים. ומבחינתי זה מספיק לי, זה ירזיק לי לגמרי עד הבוקר. וזהו, בגדול אני עכשיו אוכלת את הסלט שלי, אני אלך להרדים את כולם. וזה לא ערב רגיל, כי באמת הם כולם אכלו אצל שרון, אני פשוט לא אכלתי שם. וחיכיתי להגיע הביתה לאכול את הסלט שלי, אבל ביום רגיל הייתי אוכלת הרבה יותר מוקדם. כמה שזה פשוט, זה כזה טעים. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון הזה, ואם הייתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, תגידו לי אם נהניתם, אני בהחלט יכולה לעשות עוד. אז שיהיה לכולם ערב טוב, ניפגש בסרטון הבא. ביי!